Добрый день. Я захожу снова в эфир. Сектор 15. Команда CarPro. Так как команда по-русски не говорит, говорят либо по-румынски, либо на английском, то этот стрим будет на иврите. ערב טוב. אני רואה שאתם עובדים, הכל בסדר. הכל הכי בסדר. ואתם שאלתם לגבי מקום, נכון? אז ההסבר הוא מאוד פשוט. יש מספרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. לא יכול להיות מספר 1, 2, 3, 3. לגבי המספרים של... לא, אני הבנתי שאתם שאלתם למה אתם וקבוצה של קרנף רץ, מה שנקרא, כאילו אותו משקל, אותו כמות דגים, הכל אותו דבר, רק שמקום, הם נמצאים במקום רביעי, אתם בחמישי, או משהו כזה, או שאני טועה, לא? לא, אנחנו בשני. אה, נכון, אתם בשני, זה לא אתם. אבל קורה דבר כזה? תשמע, שתי קבוצות תפסו שני דגים כל אחד. ואותו משקל. לא, דגים לא אותו משקל, אבל כשאתה עושה פלוס, כשאתה מחבר אותם ביחד, יוצא אותו משקל כולל. הבנתי. המשקל הממוצע בגלל זה אותו דבר בדיוק, כי אתה מחלק לשניים. נכון. אז יוצא לך שתי קבוצות עם בדיוק אותו משקל טוב, כולל, אותו כמות, אותה כמות דגים, אותו הממוצע. מה ההבדל? זה רק סקטור. אז ברור שהסקטור הכי למעלה. הוא קובע כאילו... שנייה, ארטём, я понимаю, дело в том, что эта команда не говорит по-русски. Ты хочешь, я перейду на английский, у меня нет проблем. Но как бы я боюсь, что и с английским большинства из этой команды тоже будут проблемы. Поэтому я буду говорить на иврите. Что-то нашим кутвим, что не мы виним иврит. אז אני אומר שכשאני עושה שידור בעברית, אז כותבים לי לא מבינים רוסית. אז מה אתם רוצים ממני? תפסו בצד השני את ה-15 הבנתי? לא, לא 15, 12,770, 710. היום? כן, היום בבוקר. היום בבוקר. בסקטור אסה, סקטור 3. סקטור 3, בסקטור 1 תפסו עוד אחד חוץ מהשבע ומשהו? לא, לא, סקטור אחד תפסו שני דגים, אחד קטן, קילו 300, והשני 6 קילו עם משהו. זה הקטע מוזר, שבעצם לפני התחרות כולם אמרו שהחוף המערבי לא יעבוד בכלל. ואמרו, אל תיקחו אותו בשום פנים ואופן, הוא לא יעבוד, אתם תהרסו לכולם את התחרות, אנשים שיקבלו את הסקטורים שם, יעזבו את התחרות. אני מצטער, סליחה, עכשיו פה יש זה שאלה עוזבים. עכשיו המים, אנחנו לא, אחרי מה שהיה שבוע שעבר, המים זה לא מים שאנחנו מכירים. אחרי הגשם נכון. החזק. נכון. זה לא המים, בכלל אתה לא. אמרתי כאן, בוא נשאל. פתאום אחרי 3 שעות, אחרי 3 שעות שזרחנו היה דג של כמעט 6 קילו. נכון. אז אמרנו, וואלה, אמרנו שכאן נשאר, אז פתאום הפוך. בכלל זה... לא, הכל השתנה. קרקעית שונה לחלוטין. אני, וואלה, אני חדש, הייתי בתחרות הקטן, עכשיו בתחרות הגביע, כן. השני בשבילי. אבל אח שלי כמה שנים. זה הרבה פחות ממה שהיה שנים לפני. הרבה פחות. אתה מדבר על כמות הדגים עכשיו? כן, היבש, כי עוד פעם, המזג האוויר לא סוער וזה לא טוב בשביל הדייג בחורף דווקא. כשסוער, קרפיונים מתקרבים יותר. הם פחות מפחדים מכל מה שקורה. אז אנחנו יודעים שאין רוח, אין דגים. בואו נצלם את הזריקה. היי אמיר, דווקא שידור בעברית, אז תוכל להבין משהו.
סקטור 15, קבוצת קארפרו. שאני אפילו לא ידעתי שבאמת יש בקבוצה נציג של רומניה, אמיתי. כי רגיל שכולם בסופו של דבר אזרחים, כאילו גרים פה בארץ. חוץ מהבחור הזה מה-AVR קארפרו, כן. שאני חושב שאר, לא, לא אר זה בש... לפי השם, זה לא לרומניה. לא, עדי, אח שלי, הוא היה איתם עד עכשיו. כן. אז אמרתי לו, וואלה, עדי, קח אותי, נו, תהיה בריא, אני רוצה לראות איך. אז הוא בנה קבוצה... אחר. נו, בסדר. הגיע הזמן, סוף סוף. יכול שגשם יהיה, אתם יודעים, כן? מוכנים? יש עוד שעתיים ש... כן, פשוט אני רואה שכל החלונות פתוחות. גם כאן פתוח. אתם בשידור חי? אז יכולים להגיד שלום לכל מי שרואה, כל מי שיראה את זה בהקלטה. שלום. באיזה שפה הוא מדבר? רק ברומנית? כן. בסדר. אז לפחות תתרגמו לו שאני עושה שידור חי. נו, מה אתם חושבים בכלל? חוץ מזה שיבש. יהיה יותר טוב ממחר. ככה חושבים כל ערב. כולם אומרים, כן, שצריך קצת יהיה רוח, קצת יהיה גשם, אז אולי זה ישנה את התמונה. דווקא פחדנו שסוף ינואר זה יהיה יותר גרוע ממה שהיה שנה שעברה. כי אנחנו מתקרבים לפברואר, שבדרך כלל הוא גם כזה קר וסוער, אבל דווקא יצא פה אילת. אתם לא ראיתם, אבל שהייתי בקבוצה בסקטור 16, אני בדרך כלל מביא מזל לקבוצות. כשאני בא, יש תפיסות. כן היו תפיסות, 5 תפיסות של ספמנונים. מזל, אבל לא מה שציפיתי, מה שנקרא. נכון. עוד לא היה לנו... סמנון לא היה לנו עדיין. גם לא... יש, אני חושב שמולגה. אולגה, כן. אולגה להגיד. תופס הרבה סמנון. כן? כן. אז כל הסמנון זה שלנו... מזל שלנו. אז כאילו, היא מושכת סמנונים לשם, הם מושכים לשם, אתם כן. נשארים בלי... זה עזרה. זה, כן. אני אגיד לה תודה. בטח, גם אנחנו. אלה התחילו לשים סמנונים בשקים. כן? כן, הם אומרים, עכשיו ככה. כן, יותר טוב ככה, בינתיים. נשים, כן, שיהיה משהו במים, ברגע שכל השקיות יהיו מלאות בסמנונים, נזמין את השופטים לשחרר אותם. בלי שקילה. טוב, יום שלישי בעצם, יש עוד יומיים. אפילו יותר מיומיים תכלס, יותר מ-42 שעות, 48 שעות. יש מספיק זמן לעשות איזושהי קפיצה ולקפוץ יותר בטבלה. נכון. זה 5 שעות, בספורט הזה, ב5 שעות אתה יכול לעשות הרבה. אתה יכול לעשות את זה בדקה האחרונה, כבר ראינו את זה. שקבוצות, שהיה קבוצה, הייתה קבוצה שהייתה במקום ראשון בזון למשל, 5 דקות לפני הסיום, קבוצה אחרת, תפסה דג של 7 קילו. סליחה? אבל אני זוכר שהיה אפילו משהו יותר גרוע, 2 קבוצות באותו זמן תפסו דג, יש 2 דקות לקראת הסיום. אבל יש הרי שופט בכל מקום, בסיום התחרות שופטים לא נמצאים שם, הם נמצאים על החוף. פשוט לראות מה קורה. הם בדרך כלל ב-10 הם עושים שקילה. ואז רק מה שנתפס אחרי 10, הם כן. ואז אני בעצם, אני כבר ב-10 פחות או יותר יודע מה המצב כללי. ושתי קבוצות תפסו, כאילו התפיסה, הרן היה 2 דקות לפני הסיום, השופטים ראו את זה, ניסו לדווח לי, אבל 2 טלפונים לא יכולים להגיע בו זמנית. אז 1 טלפון אני קיבלתי, והשני כאילו תפוס. ואז היה בלגן, כי קיבלתי טלפון, סימנתי את הזמן, הכל בסדר. אחר כך כאילו בטקס, מגיעה הקבוצה השנייה, אומרת עכשיו תסתכל על הטלפון.
תסתכל על הזמן מתי אנחנו שלחנו את זה, כן, מתי כן, ניסינו להתקשר. וואו, זה היה כזה, זה היה באמת בלגן. אז מה עשינו? עשינו כזה טריק לא יפה לקבוצה, חילקנו את הגביעים בין השתי קבוצות. בסופו של דבר אחד מהחבר'ה לא קיבל גביע כי יש רק שלושה. שם בקבוצה היו שניים, זה היה טוב. אז בעצם שניים קיבלו, אחד קיבל, ואחרי שני שלישי לא קיבל. היו עצבים, הוא עד היום זוכר לי את זה. כן, בטח. וכל הזמן שהוא זה, הוא אומר לי, איפה הגביע שלי? שאני מצטער. קורה לפעמים כאלה דברים, אין מה לעשות. כן. אז טוב שיש מישהו שיכול פשוט לציין את הזמן ו... לפחות אחר כך, לפחות לראות האם זה באמת היה בזמן הנכון. לא, את זה אפשר לבדוק. היום עם הטלפונים החדש. כן, היום הכל אפשר, כאילו, ואני זוכר את הזמנים לפני 15 שנה שהתחלנו את התחרויות, עד כמה זה היה קשה, עם מה שקלנו את הדגים, עם זה עם הוו מכני, שמה שקרה, אני זוכר, הייתה קבוצה, תפסה די הרבה דגים, אבל לא היו סקים, לא היו מזרונים, רק התחלה מה שנקרא. והיה להם כזה סל ממתכת, רגיל, כן? היה מלא בקרפיונים. והוצאנו כל הקרפיונים לאיזשהו סקית, מסופר, שקלנו, בוא נגיד 14 קילו, כל טוב ויפה. אחד מהחבר'ה אומר, שמע, אצלנו יצא טיפה שונה המשקל שאנחנו שקלנו. בואו נשקול את הדגים אחד אחד. שוקלים דגים אחד אחד, כאילו מרושמים את המשקל, עושים פלוס, נכון? כולם ביחד 14 קילו, בנפרד ביחד 15 וחצי. עוד פעם עושים בדיקה, אותו דבר. כשאתה שוקל בנפרד ועושה פלוס, יוצא 15 וחצי. אחר כך הבנו שבדברים האלה יש להם איזושהי בעיה עד משקל מסוים ומעל משקל מסוים. מתחילים לזייף לפני ואחרי. רק פשוט באמצע נותנים פחות או יותר אמת. ואז הגענו לדיגיטלי. הזמנה ראשונה באי-ביי. מוזניים סינינג. ואני רואה שדווקא בתחרויות הגדולות הם עוד פעם הם חזרו למכני. משתמשים ב... כן. שעונים, כאילו מכני, לא דיגיטלי, לא יודע למה. אומרים שזה יותר מדויק. ככה אני שמעתי. טוב, אנחנו עדיין בדור הבא, כאילו, מהאחרון. אם זה לכולם, מה זה משנה? נכון. כן, אם זה מזייף, זה מזייף לכולם, נכון. נכון. לא, אנחנו לפני התחרות, אנחנו בודקים כל המאזניים שלנו, לוקחים... משהו ששוקל קילו בטוח, ואז בודקים האם יש הבדל. יש הבדל, ההבדל זה יכול להיות 20 גרם. בגלל זה רשום בתקנון שניתן לרשום דג שהוא שוקל 1480 או 980 גרם. כי אותם 20 גרם זה יכול להיות הזיוף שהוא עושה השעון הזה. בסדר. עד היום רק דג אחד היה קטן יחסית בכל השקילות בצד השני. כי כולם מעל 3 קילו. איפה אותם קטנים שהבטיחו לנו פה בשפע? אני לא רואה אותם. אבל בטבלה רשום. בטבלה רשום למטה, קבוצת אסה ומשקל. יכול להיות שמישהו פשוט כתב בהתלהבות 15 קילו. אתם יודעים, העיניים גדולות, אז הוא נראה ענק, שוקלים. מדברים כאילו. אנחנו דייגים. גם 12 זה מעולה. זה יותר ממה שהשנה שעברה לדעתי, בדג הכי גדול. שנה שעברה היה משהו בסביבות 8 קילו, הביג פיש. שנה לפני זה היה יותר. כן, השנה שעברה היה קטן, יחסית. הוא היה לפני שנתיים, במקום ראשון. נכון, לב.
אנדרי לב, מהלידר, כן. אבל אפשר להגיד שהם עמדו איפה עכשיו הקצה של הצמחייה ועוד יותר קדימה. כאילו לפחות עוד 30 מטר קדימה מהקצה של הצמחייה פה הם עמדו. ופה, איפה שעכשיו הקריצ'בישי, הייתה קבוצה של איגור סנגלר, שאם אני זוכר נכון, או שלא תפסו אבדק, או שתפסו אחד או שתיים. מי שיודע, מי שלא, גם ככה. כן, זה קצת קשה, כי אומרים שבערך באיזשהו מקום ממול יש משהו, איזשהו, לא יודע, בור עם המעיין חם, שדגים והסרדינות באות להשריץ שם ביצים. ואז כל הדגים באים לאכול את הביצים, ואז יש שם מסביב מקום איפה יש המון המון דגים קטנים וסרדינות וסרדינים ומושטים, ואז מנחם, הוא תמיד מגיע למקום הזה פעם בכמה ימים, עושה, מרים את הסרדינות. ואז הוא אמר כזה דבר, שגם קרפיונים יש שם כמובן, הם גם אוכלים את זה, הוא אמר שמי שעומד קרוב לדבר הזה, יש לו הרבה יותר סיכוי לתפוס משהו, וזה מה שקרה. כי אז הלידר הם עמדו ממש קרוב לאוטובור, זהו, משכו את הדגים. עכשיו זה הרבה יותר קשה, כי הם לא מגיעים למקום הזה פשוט. במרחק. אני ראיתי שזורק חזק מאוד. לא, דימה לברננקו הוא אלוף בזריקות, הוא זורק על 209 מטר, 210, משהו כזה. הוא זורק מה זה? אבל לא תמיד זורק. לא תמיד יש צורך בזה גם, בזריקה כל כך רחוקה. יש משהו שהוא יודע משהו. בגלל זה הוא חלק מהנבחרת. כי בנבחרת, כשאתה משתתף בהגרלה, אתה אף פעם לא יודע לאיזה סקטור ואיזה זון מגיעה הקבוצה. יכול להיות מקום איפה אין צורך בזריקה בכלל, ויכול להיות מקום שבאמת יש צורך בזריקה. בגלל זה כשמרכיבים את הזוגות בטור הראשי, מה שנקרא, שנכנסים הראשונים, אין להם זרקנים, כמו שאני קורא להם, אלה שיודעים לזרוק. יש אנשים רגילים. אחרי שהם נכנסים לסקטור, ואז מאמן כבר יודע באיזה סקטור יש צורך במישהו שיודע לזרוק. ואחרי, לפי חוק, אחרי 24 שעות, עושים החלפה. ואז מכניסים את הדימה לסקטור איפה שצריך לעשות זריקות, והוא עושה את העבודה. כמו שאנחנו ראינו בספרד, באליפות העולם, עמדה קבוצה של צרפתים לידינו, שם היה מקום גרוע חבל לזמן, כי זה המקום הכי רחב של, של הנער. כזה מפרץ ענק, והנער עצמו, כאילו בעצם התשתית, היה בערך 300 מטר, 400 מטר מהחוף. החלק העמוק, וכל הזה זה היה פשוט עומק כמו מטר וחצי משהו כזה, וכל הדגים היו שם. ואז אנחנו עמדנו ממש באמצע המפרץ, הצרפתים היו טיפה יותר קרובים לשם, אבל ביום ראשון הם כבר הבינו שהם לא מגיעים עם אלה שיש בסקטור. אז ביום השני הגיע בחור בגובה של הגזיבו, כזה ארון ענק, ומה שהוא עושה רק זריקות. חוץ מזה הוא לא נגע בשום דבר, לא בזה, לא באוכל, הוא זרק את החכות, מתיישב בכיסא, והשני נותן לו בירה, נותן לו קפה, עושה את הכדורים, הגיע הזמן לזרוק, הוא קם, זורק, מתיישב. והם תפסו די הרבה דגים, יחסית למקום, אנחנו תפסנו אחת, במקרה בלילה מהסקטור שלהם. כי לא ראינו בלילה לאן זורקים, בטעות זרקו בלחסון. אם השופטים היו רואים את זה, חבל הזמן. אבל חבר'ה הספיקו להוציא את הדג לפני שהגיעו השופטים, אז הכל בסדר. טוב חבר'ה, יש לכם איזושהי תלונות, יש לי המלצות, משהו להגיד לשופטים? תלונות אין לנו. אני כל זה פלונגר, לא?
טוב, אתם הכי קרובים למחנה, אז בעצם אם יש לכם תלונות יותר קל לבוא ולהגיד. אז עוד פעם תגידו תודה לכל אלה שרואים אותנו, אולי חברים שלכם גם מסתכלים. תודה, כל טוב, בהצלחה לכולם. כמו שאומרים אצלנו, לא זונה ולא קסקסים. זה נגד עין הרע, מה שנקרא. טוב, ביי חבר'ה. ביי, כל ביי.